are live in France. So, but we can be very authentic, so don't worry. And חברים, קודם כל, הבטחנו לכם לראיין חברים שאנחנו מאוד אוהבים. אז הבאתי את אמנואל, ורומן זה בעלה, הוא עוזר לי לתרגם את האנגלית שלה, והיא תספר לנו קצת מה זה בשבילה, מה זה רוחניות מעשית. I ask אמנואל today, what is for her to live in her daily life? The spirituality. I know Emmanuel from 2015, something like this. Yes, yes. אני מכירה אותה מ-2015, תלמידה שלנו. Hey, look, יפעת, אפרת. Wait. Let's continue. הכל בסדר. המשכנו. And Hani and Tzipi, you know, this all our students. Yes. אמנואל גם כן למדה אצלנו צדנתי זכרות ועוד כל מיני דברים, ואנחנו רצינו לשאול אותה עכשיו איך השינוי תפיסה שלה. They say good evening to you, אמנואל. Good evening. And Roman. Everybody. ערב טוב. So just for a short question, because I asked you before how you live spirituality in your daily life. And if you answer me, I will translate it to Hebrew. To Hebrew, okay. Well, hello everybody. And it's difficult for me to speak now, but I try. The spirituality is in my life since perhaps I was born. But now, when I am a woman, today I'm a teacher of yoga. אומרת שהיא מורה ליוגה והרוחניות אצלה בחיים מהרגע שהיא נולדה. And maybe it's the reason why I like to walk on my way with the spirituality. But c'est un peu difficile de parler comme ça. So she said it's she started to סליחה, דיברתי איתכם באנגלית, בלבלו לי השפות. Speak with them in English. שעכשיו שהיא אישה והיא הולכת את הדרך הרוחנית שלה כמורה ליוגה, אז I am a mother with three daughters. And sometimes in my life it's not very easy. אמא לשלוש בנות ואומרת לפעמים זה לא כל כך קל. Because it's like this. And I want to see now in my way the better in my life. With my husband, with my daughter, with my friend. אז היא רוצה לראות בעצם את הטוב בחיים שלהם, הילדים שלהם, בעלה. Even if we have a problem with one of daughter. כן, גם יש להם בעיה עם אחת הבנות שלהם. I want to see the difficult like a present. So היא רוצה לראות בעצם את הקושי כמתנה, זה מה שהיא אומרת בעצם. שבשבילה רוחניות מעשית זה לראות את הקושי שמגיע בחיים שלה, דרך המשפחה שלה, דרך אנשים שהיא אוהבת, ולראות את הקושי הזה כמתנה. It's not easy all the day. It's not easy. It's not easy. Because I cry a lot. But what is the reality of my life? I want to see the spirituality in this difficulty. היא אומרת שלא משנה מה המציאות בחיים שלה, היא כאדם רוחני, היא רוצה לראות את הרוחניות בתוך הקושי הזה, רוצה לראות את המתנה שהקושי הזה מביא. מה בעצם הקושי הזה מביא לחיים שלהם? איך הם מתפתחים מהמקום הזה? So what I'm doing, I pray. מה שהיא עושה, היא אומרת זה, אני מתפללת. I meditate. היא עושה מדיטציה. And I love. ואוהבת. היא אומרת שהיא פשוט מבטאה אהבה. Actually, this is the most important thing, no? Yes.
כי אהבה מרפא, because love heals everything. Yes. And do all that you have to do in love. כן, תעשה כל מה שאתה צריך לעשות, רומן אומר, אבל באהבה. וזה אין אנשים של אהבה, באמת, באמת, אני מכירה אותם. קרן, she write you good evening. Thank you. אנשים של אהבה ממש. Wow, I say you are people of love and I know you. And you are all heart. באמת אנשים של אהבה. So we will make this short because we have to go eat dinner together. אנחנו הולכים לאכול יחד ארוחת ערב, אז אנחנו נקצר לכם. So I'm going to add a little bit of my spices. Yes. שבעצם אמנואל אומרת לראות את הדברים שבחיים שהם I'm going to say what you said and add. שאומרת שבעצם בחיים שלהם לא משנה מה מגיע, הדרך הרוחנית שלה זה בעצם לראות את הטוב, לראות את מה שקורה כמתנה, ולתת אהבה, לתת אהבה, באמת נותנת המון אהבה לבנות שלה, וגם לעשות מדיטציה ולהתפלל, וזה משהו שאנחנו יכולים גם לאמץ לחיים שלנו, כי באמת אמונה זה הדבר הכי חזק, say faith, belief. Mm-hmm. is the strongest thing we can ever have. Mm-hmm. You know, they check the frequency of all emotions, yeah. and faith is the strongest emotion. Mm-hmm. התדר של האמונה הוא התדר הכי, הכי הכי גבוה, ובדקו את כל הרגשות, ובעצם אומרים שזה התדר הכי הכי גבוה. אז כאן בעצם אנחנו מסיימים, ואני מודה לכם. מקווה שנתן לכם ככה טיפ לגבי מהי רוחניות מעשית. ויותר מאוחר, אנחנו נעלה לכם סרטון שצילמנו בבוקר, על ניצחון הרוח על החומר שצילמתי את אורי בנסיעה. מקווה שתהנו. תודה לכם, דסי, בן אפטי. תודה רבה וערב נפלא. ביי ביי. ביי ביי. Au revoir.